איזה יפה הזהב, רואים. בוא נחכה, יש מקומות יותר יפים. לא, סתם, בדרך. אז זה וידאו. כן, זה וידאו. רגע, נצלם קצת את ניסים. אנחנו נוסעים עכשיו לבשל במרינה. אתם הולכים למקום משהו סוף הדרך. קופי הרצליה פיתוח. מאוד מאוד יקר, מאוד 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 יקר. אתי, אז לא כדאי לקרוץ. ניסים, הוא אומר לי, memory card is full. אז הכרטיס שלך מלא. וואי, מה אתה אומר?